קשה לעצור את נציונה, כבר קיבלו שלושה ממנו. עוד לא הגעת למושא נושא נשוא מושא ישיר, וכבר קיבלת ניקות, אחרי שלמד נקות לפני 10 שניות. מישהו צריך לזרוק, כי זה סוף שעון. ברבי, פסק מן של גבוה גליל, זוארז ידיים עמוקות, טור קטן זה מספיק לו, ברבי בצד השני מהר, ברבי! ברבי חותך! ים סוף, אדום, האדום! או את הים האדום! פסק זמן, קפלן, ותראה מה זה, חזר הרכב הראשי של נס ציונה, שב הסדר הקנום. אישים שהסוארז וטל דן זה לא מספיק הגנתית. גארד לברדלי, פנים, שתי שלשות, קפלן לידינו. עד עכשיו על מוצא שחקן תלוי לשלשה, לא נכנס, בטל, נחסם שם עכשיו מול סוארז, והנה שלושה מול אחד. זה צריך להסתיים באיזשהו היילייט, או בלאה. אז לאה, הופה. נס ציונאים ביתרון דו ספרתי, כדור הולך לברדלי, הרים שלשה, ברדלי! ברדלי, שפתח את המשחק הזה עם שלשה ואז נעלם. הפך שלשה קשה, נכון. קררה נתן לו אבל כדור ענק, איזה סקיפס. הוא בבאר שבע, זה צנרים נדב זילברשטיין. ברדלי, מחליף ידיים באוויר, עוד פעם מחליף ידיים, עוד פעם סוחט עבירה ועוד פעם הולך אל הקו. אתה יודע מה, השתמשת במילה אחת. תסתכל על החדירה, חדירה ימין. קח את זה, חנוכי. מסתכלים, תחוף אותו, תעיף אותו משם. אנד וואן ואנד וואן.